זמרת, שחקנית, חברה, אימא, מהגרת וסטוקרית. תעשו כבוד, לנינה טייב מזרחי, הראשונה! אהבת את הטייטל? מה נשמע? מה קורה? יואו, תקשיבי, יש כל כך הרבה מה לדבר איתך. קודם כל, הביצוע הזה היה מושלם. תודה רבה. באמת. איזה כיף. עכשיו, באת לזה עם חשש או שאמרת, הנה, לא, סבבה, מה אתה רוצה שאני אשיר? את השיר הזה, אין בעיה. פרנק! לא, באתי לזה עם התרגשות, לא עם חשש. התרגשתי נורא. ממש. מכל הדבר הזה, גם בחזרות, פתאום הייתי על הבמה, ונראה לי שעד לאותו רגע שהגענו, כי יוסי איבד את השיר הזה, עבדנו עליו שם ב-LA בכלל, והגענו יומיים לפני, ואז אנחנו עומדים על הבמה, ואני רואה את כל הוויז'ואלס שהם שמו שם משנת 2000, ובאמת, לא זוכרת כאילו מאיזה שנה זה אפילו, אבל מלא כאילו קטעים. אנחנו זוכרים. אנחנו יודעים הכל עלייך, נינט. אנחנו יודעים הכל, ואנחנו עוקבים אחרייך כל הזמן. יופי גורי, אתה רוצה להמשיך? לא. אז תקשיבו, העניין הוא כזה, כשנינט נחתה ב-LA, במקרה אנחנו היינו שם בטיול עם המשפחה. ואז מה שקרה זה, זה היה לפני כמה זמן? שנה וחודשיים. כן, שנה וחודשיים. ובעצם ראינו אתכם בשבועיים הראשונים. נכון. ראינו איך אתם כאילו מבינים מה קורה, או לא מבינים מה קורה, בכלל. לא מבינים. זה היה די מדהים לראות. יואו, נכון, אתה היית שם, איזה קטעים. כן. זה היה לפני הרבה זמן. כן. זה היה נראה לי... ואני חושבת שממש נקשרנו, ואז כאילו הייתה לך את היום הולדת הסודית, ולא הוזמנתי. גורי, אני... ואז אמרתי לעצמי... כנראה זה לא היה קשר כזה... זה ולנטיין שלי. ערב של כיף. אתה מבין? כי אנחנו... כן, אני פעם הבאה, אני אזמין לך. לא, לא, לא. אני מבטיחה. לא תהיה פעם הבאה. או, אוקיי. אוקיי? אוקיי. כי ליום הולדת שלי, אני הזמנתי אותך. נכון, גורי. האמת היא, היום הולדת שלי האחרונה, זה היה נראה ממש כמו הזמנה לאורגיה. זה היה כל כך לא נעים להזמין אנשים, כי כולם כזה היו... בלבן, כולם כאילו... אבל זה היה מדהים. כן, זה היה כיף. זה היה כיף. כן. גם שלך היה כיף. שהיינו את ואני ויוסי ושווינו זקנים. תשמן את הפאקינג רחף שלך, ירון! תשמן אותו! יושבת בחורה פה! היא צריכה לשמוע את הצרימות האלה, היא באה מהפאקינג הוליווד, כדי לשמוע אותך עם הרחף הזה, עושה אהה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 ה
עכשיו יוציאו את זה מהקשר, וזה יהיה ויראלי, כי כאילו קראתי לו שמן. אבל זה לא. כי אתם עדים שזה לא. איך הולך שם? ספרי, מה קורה? אנחנו מתגעגעים, קשה לנו מאוד. אחת לכמה זמן אנחנו שומעים משהו שאת עושה, ואנחנו לא יודעים מה קורה. מה קורה? כן, אני לא כל כך מדברת על זה פשוט. את רוצה שנפתח את זה עכשיו איתך? לא, אחרי הפרסומות. נעשה פרסומות ואז נפתח את זה. פרסומות ונפתח את זה. יהיה גם רעיון מיוחד לכל אולי. Ah!
לא משנה. לא משנה מה אנחנו מתכננים. סוף נינת עושה מה שהיא רוצה. יואו, כבר עליי. זה היה כל כך לא מתוכנן שזה היה כל כך כיף. זה כיף, והייתם נהדרים, סוף סוף. איזה חמודים. די, באמת. כל הזמן, כל מעבר, הם תוקעים איזה ג'אז כזה, חבר'ה, תטריבו. אז איך זה הולך? את קמה בבוקר, ומה את עושה שם עכשיו? זה ממש מעניין אותך. כן, נו, באמת, אנחנו עוקבים בדאגה. אני קמה בבוקר, אני מכינה את אמיליה לגן. כפרה עליה. דבר ראשון, היא עוד מעט בת 3. לגמרי. זה הזוי, אבל זה נכון. כן. וזהו, ואני מתחילה בשגרה של אימוני גיטרה ו... מדברת איתה אנגלית? היא מדברת איתי אנגלית. היא כבר באנגלית, אה? כן, כן. ואת גם מופיעה עכשיו בכל מיני מקומות, נכון? נכון. בארצות הברית. נכון. וזה ממש זוהר, כאילו, באמת, זה כאילו, זה אחר לגמרי. הנה, תראו, זו הופעה באוסטין, ככה היא קידמה את זה. My hotel room here is on my room in Austin, Texas, and making more new friends, Nanette. Did I get it right? הגעת לאוסטין, טקסס? זה היה בחדר של מלון. של מלון? כן, כי היינו שם כאילו הרבה אומנים שפשוט עמדו בתור... לפריים הכי מוזר בעולם. זה מאוד מוזר, מאוד מוזר. אבל העיקר שהנעליים הוורודות שלי שם מככבות יפה יפה, היא לא הפסיקה לדבר איתי על הנעליים שלי. עכשיו, את נהנית מהשקט שיש לך בארצות הברית? זאת אומרת, עכשיו לא מזהים אותך בכל פינה, ואת נהנית מהדבר הזה? למרות שאלי זה רק ישראלים בגדול. אלי זה רק ישראלים בגדול. האמת שיש שם המון ישראלים. זה כל כמה ימים זה כזה נינת וזה, ברחוב, כאילו ממש בקטנות. אבל השקט הזה, הוא עוזר לי גם קצת לנפש. ברור. זה לא רק שקט מבחינה של... כי בתכלס זה לא באמת שכאן זה היה... נורא ברמה שזה היה יושב לי על ה... אתה יודע, אני גם מקבלת את זה באהבה, וסך הכל אנשים שבאים ומדברים איתי ורוצים לתת לי או להחזיר לי אהבה, זה נעים, זאת אומרת, אני מאוד מעריכה את זה. יש אנשים שפשוט הדרך שבה הם ניגשים היא קצת בעייתית, וזאת הבעיה שהייתה לי, בזה ש... כל אחד חושב שיש איזושהי בעלות, והוא יכול עכשיו לבוא ו... אז תגידי, מה... מה קורה? אז מה? כן, באמת, עזבת אותה? כאילו, איך עשית את זה? לא, באמת? תגידי, דוגרי. דוגרי, מה? את לקחת לשלומית את הקסדה, דוגרי עכשיו. איפה החבאת לה את זה? החבאת לה? ראיתי, מה את עושה באמריקה? מה את בעגלות? מה את עושה בעגלות? בשנה שעברה היה לך ריב די מתוקשר עם ראש הממשלה שלנו, מיקי זוהר. אתה הרבה זמן לא היית, את יודעת שהוא עכשיו ראש הממשלה? כן. והנשיא, הוא ייחד את ה... אז את ממש התרגזת על משהו שהוא אמר והוא ניסה לנכס אותך. נכון. את עדיין מעורבת? זאת אומרת, את עדיין מעורבת במה שקורה פה, ברמה שאת יכולה ממש להיכנס ולתמיד... להיכנס במישהו ולקרוא לו חצוף? כן. פחות, פחות. אני רוצה בכל זאת לעזור לך, כדי שתהיי בקיאה, כי אני לא חושב שאת יכולה לבוא לפה ואז זה ייראה כזה מתנשא אם את לא יודעת מה קורה. אז אני יודעת פחות, אני לא בקיאה... הנה, תני לי לעזור לך, בואי. בפרקים. די עם הפה. אז אני אתן לך כל מיני, שזה הדברים החשובים באמת, שצריך לדעת, כל מיני כוכבי ריאליטי, שמאז שהלכת הם פה, ואת צריכה לדעת מי הם. עכשיו, חלק הם אמיתיים, חלק הם לא. אני רוצה שאת תנסי לנחש מי זה מה, בסדר? זה יהיה האתגר שלך בעניין הזה. הלי לואיס, שמה המלא הוא הללויה, לשעבר מקי טירוני במחנה 80, חצי פולניה שמייחסת את הסוואג שלה, לדבריה, לחצי הקריבי שלה. אני איתך לגמרי. אני יכול לשחק את זה איתך. לא, אני אוהבת את הלוק שלה מאוד, אני חייבת להגיד. אז את אומרת שהיא... אמיתית. אמיתית ואת צודקת! יש המון מתח במשחק הזה. אני אוהבת אותו מאוד, גורי, תמשיך. אוקיי. ספיר נהון הגיע למקום החמישי בעונה האחרונה של הכוכב הבא, בת 20. מוזיקה זה לגמרי התחום שלי. כן. ואת צודקת! כן! אינטואיציה, מן. תמשיך. ראואל
שואלי, נער בן 19, יפה תואר ממאחז עלי זהב, שהוכיח שלא משנה כמה קיצוני. מה את אומרת? לא. ברור שלא. די, אחרון, די, מספיק. קורל שקר. קורל שקר מגנה תקווה, היא משרתת במוצא... אני באמת מצטער. הייתי צריך לקרוא את זה לפני. זה היה לי פוקר פייס לפחות, עכשיו אני סתם מזיע ב-HD. היא משרתת במוצב רקון. לאחר שגדלה על כוכבי נוער כמו לידור כזב. הכל, עולה לי הכל. ואכלתי דג, אלוהים. די. חבר'ה, הגשימה את חלומה והגיעה לחצי הגמר, נכון או לא נכון? יואו, לא, לא, לא. את בטוחה? את צודקת, את צודקת היום. רגע, רגע, לא נגמר, לא נגמר. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, כבר חוזרים, עוד נינט ועוד הריאיון עם קונן אובריין, עוד מזה. ראו אותך וזה נתן להם כזה פוש לנגן כזה, אוי, בוא נהיה ממש טועים, היא תיקח אותה, אותה נמצא. לא תיקח. חזרנו, אנחנו פה עם נינט מזרחי הראשונה. עכשיו, חשבתי שזה יהיה נחמד שכל המותגים בתוכנית היום יהיו מחול. כאילו, יש אותך מ-LA ויש גם את קונן אובריין, שהוא היה פה בארץ. את יודעת שהוא היה פה? לא. אז הוא היה. את לא יודעת כלום על מה שקורה פה, וזה ממש כואב לי. תורי סיילי. אז הוא היה פה בארץ, ויצא לי לראיין אותו, והיה סוג של נס קטן שקרה לי בכנרת. רוצה לראות את זה? כן. זה נשמע מופרך לגמרי, נכון? לא לחלוטין. תראה. זה היה מקסים. לא ביישתי? לא באמת. אוקיי, זה מעליב. לא, סליחה. אז תודה רבה לקונן אובריין, הוא לא שומע, לא משנה. בכל מקרה, תודה לו. אתה תמיד מקסים, גורי, זה אני יודעת. אז ביום ראשון את מופיעה בג'יימס בר בפתח תקווה. נכון. ובאמת, מ-LA לפתח תקווה, אני חושב שאין... אין דבר יותר מזקק. הדבר הזה, וברביעי הקרוב, בדרמה בר בקיבוץ הגושרים. נכון. את ממש מצפינה, יש גם ב... וביום חמישי יש בפרה. בפעם הפרה. נכון, בשבי ציון. זה בטיזל! זה בטיזל, נכון. יואו! נכון. יואו, פעם הופעתי שם. אבל זה כיף, זה כיף, כיף, בארץ ישראל. נכון, נכון, נכון. אתה חושב שאני סורקת, אבל אני ממש לא, אני ממש אוהבת את זה. אני יודע שאת אוהבת את זה, אחרת לא היית עושה את זה עם לופר ועם יותם. נו, הרבה כבוד, לנינט טייב. תודה רבה רבה. מיד אחרינו, חי בלילה, מחר יום שישי, פותחים את היום ב-6 בבוקר, עם תוכנית הבוקר של גלית גודמן ויואב לימור. אנחנו נתראה שוב בראשון אחרי מאסטר שף, לילה טוב מערוץ קשת, ועכשיו חי בלילה עם הדב אורן.